סוג של פרפר? כן, זאת אומרת, זה דנאית סדום. דנאית סדום? כן. עכשיו בטח זה העונה שלהם, כולם... לא, היא העונה שלה הרבה, כמעט כל הקיץ. אבל היא התפגרה נראה לי. תתייבש אותה. אתה בתוך נייר, עושים משולש מנייר. אתה בוטניקאי, מה שנקרא? לא, אני מתעסק עם הג'וקים. עם הג'וקים האלה. אני גם מכיר מישהו שמתעסק עם ג'וקים כאלה. אבל עם חיפושיות. דנאית סדום? דנאית סדום. אני אגיד לך שהייתי בזה, לא אמריקה, אחד הדברים הממש... הם יושבים איזה עונה כזאת. מפלי האיגוסו, הם בעצם נמצאים בארגנטינה, בברזיל ובפרגוואי. ממש זה